שלום אהובים, פרשת חוקת מסופר לנו על ההכאה בצור. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הקל את העם, קח את מתך והקל את העדה ודבר אל הסלע לעיניהם. ומשה מכה בצור, ואז הוא נענש שהוא לא נכנס לארץ ישראל. ככה הפשט של התורה. רבי אברהם רב נחמן אומר, זה סוד עצום. אומר משה רבנו בגופו, באמת לא יכול להיכנס לארץ ישראל, אבל נשמתו נכנסת לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא מראה למשה את הארץ, מעלה אותו להר נבו, נון בו, מראה לו את כל הארץ, הר הטוב והלבנון, אומר לו, זאת הארץ, הראתיך בעיניך, ושם לא תעבור. וימות שם משה. אומר רבי אברהם, חשק חושק ונחשק, משה משתוקק, משתוקק, משתוקק להיכנס לארץ ישראל, ואז אומר לו, הראתיך בעיניך, ושם לא תעבור, וימות שם משה. הנשמה של משה רבנו יוצאת מרוב געגועים לארץ ישראל, ואז הוא מחדש חידוש גדול, ובהסתלקותו, אומר רבי אברהם, בן רבי נחמן, זכה להוציא לפועל. ולבוא ולהיכלל בקודש הקודשים, עדן, עין לא ראתה, שבבית השם ועיר השם שבארץ הזאת. וזה סוד הכתוב, ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך, שהסתלקו ותתעלו תשמוע גדולי הצדיקים מול בית השם אלוקיך. אחר כך הוא אומר שנשמת משה נכללת, או מופיע בתור נשמת שלמה, בתוך שלמה יש לנו את המילה משה, משה בונה את המשכן במדבר, ושלמה בונה את המקדש בירושלים. אז בזה אנחנו מבינים סוד עצום, שנשמת משה משיח נמצאת בקודש הקודשים ועוסקת לקבץ את הנקודות הטובות של עם ישראל ולהכין את בניין המקדש שהקדוש ברוך הוא יוכל לשכון בהיכלו. והתיקון הוא, נהר יוצא מעדן לשקוט את הגן, כי מציון תצא התורה, בעצם הבאר מופיעה בציון, ומציון יוצאת התורה. הפעם מדברים אל הסלע ואומרים בונו של עולם, תמשיך את בירורי התורה לעם ישראל, שימשר ברכה לעם ישראל כטל חרמון שיורד על הרי ציון, כי שם ציון נתן ברכה. נזכה לשתות מהמעיין, מעיין מבית השם יצא וישקע את נחל השיטים. התורה שיוצאת מציון יכולה להשקות את כל המקומות, גם את מה שחטו בשיטים, לתקן על ידי התורה המתוקה שיוצאת מציון, תורה של אהבה, תשובה מאהבה. מציון, דבר אל הסלע, אל תקב הסלע, דבר אליו, דבר אל הסלע עיניהם, ומשכו מים מתוקים להחיות את נשמות ישראל. מאחיכם, השם מציון, שהתורה של ציון מבית המקדש תמשיך ברכה לכל נשמות ישראל. כל טוב סלע.